זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. שכונתנו משופעת בחיילי חודש שהגיעו הביתה לשבת לראשונה מאז פרוץ המלחמה. נגביסטים כאלה שנכנסים ראשונים, תמיד ראשונים. אחד בצוות שסרב להתחלף מאז פרוץ המלחמה. משה אומר לי השני, תדע שבכל בית שאנחנו כובשים אנחנו כותבים על הקיר המזרחי ירושלים. אנחנו מוכנים להמשיך עד הר הבית. זו מלחמת המקדש, אמרתי. אנחנו יודעים, הוא עונה. ובצאת השבת אני פותח חדשות ורואה את הדיווח של יוסי יהושע, שלפיו אפילו מפקד אוגדה כבר זורק את אשר על ליבו ואומר, אם לא נכבוש את חאן יונס, חמאס ניצח והלכה המדינה. יראתי את העם, הסביר המלך שאול משבט בנימין לשמואל הנביא. יראתי את העם, לכן לא השמדתי את עמלק. יראתי את קפלן, יראתי את קציני וקסנר, יראתי את האולפנים, התקררתי, אני עייף, אני יגע, לא ירא אלוקים, אז לא השמדתי את עמלק. אבל הנערים הגיבורים הללו, שמשליחים נפשם מנגד במלחמת הטוב ברע, במלחמה בעמלק העזתי, הגיבורים הצעירים הללו הם הסיפור האמיתי כאן, כי הם העתיד, הצדיקים הטהורים הללו, ישמידו את עמלק, ויקימו את מלכות השם בשורת החיים והחירות בהר הקודש בירושלים.